Ahí, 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 ya la canción. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. את יכולה גם לעשות למעלה ואז הם ילכו למעלה. ואז הם ילכו... את יכולה גם לעשות פה ואז הם ילכו לפה. שיר. שיר, תקרבי אותו לפה. הנה, תקרבי אותו לפה. עכשיו תעלי את זה למעלה. עכשיו תעלי את זה למעלה. רואה? אחר אחרון אדוני די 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 די